אני עומד נפעם ונרגש, יכולים לשבת רבותיי, נפעם ונרגש, שבעם נבואות לא הייתי כאן. בדיוק בפרשת משלח, אני נפרדתי מכם, ותדעו עמו עליי ניסים ונפלאות בלי סוף. מוצאי שבת, שאמרתי לכם, כבר הייתי בתל השומר, הייתי בתל השומר, ולפנות בוקר, צריך להתפלש אחרי לפני הנץ, לפנות בוקר, קחו אותי לחדר המיון של הניתוחים. היו 100 ניתוחים אותו בוקר. לא ראיתי דבר כזה בחיים. אף פעם לא ראיתי ב... ב-50 מפה מיטות, ובאמצע הרופאים, מלאכי אלוהים עולים ויורדים פה. והקנו אותי מ8 עד 9, ב-1009 הכניסו אותי לחדר ניתוח. מה ראיתי שם? 12 מכונות, רק הראייה עם הסורית. וואה, מצלמות מלמעלה. מה, איזה דברים? כל הזמן הייתי אומר פרקי תהילים, מתפלל שבזכותכם, זכות שמיתכם, הלך הרופא והרופא אחר, עוד אחד, מרדים מגיע, או חמס, כן, אתה כל הזמן, לא, בוא, איך הוא היה בסדר איתכם? הוא קצת איתכם, נכון שהוא היה מרגם קצת. כן, בצבוע שעבר עקבתי. היה שבע ושבע דקות, שבע ועשרה. אבל הצלם את זה, הרי זה. בסדר, כאן שתי דקות. זה לא פלא את המדרם. מה? אז תשמע. תשמע, עד 9:20 בבוקר. אמרתי מדבר איתי, לקר אותי פה קצת, אפילו לא הרגשתי את התקיעה. וזהו, ישנתי. שמתי, פתאום הרים אותי, קום! שבע, מה, אני אשאל אותם, מה שעה? הם אמרו לי יומיים, ירדים אותי. אבל הם רק יום, אפילו לא יום.
7:30 בערב. היה לא יהודי, הרופא של מייקותי. צעקתי עליו, מה השעה? אמרתי, 7:30. אמרתי לו, מנחה לא התפללתי. אומר, תתפלל עמית 2. אמרתי לו, אתה תתפלל שחרית 3. אבל לא הלכת אותי בכנסת. וברוך השם. אמרתי, אחרי זה התאוששות, כמו מהקוף שלי עדיין צרוך, אבל אמרתי, השבת, שבת שירה, ואני כשם שהפעלתי מכם בשמחה ובצהלה, עכשיו אני בא ואני שמח לפגוש אתכם. תדעו, תמיד הייתם נגד עיניי. ואני יודע שהתפילות שלכם עשו פירות ופרי פירות, ברוך השם, שהגיעני עד הלום. אתמול הספקתי להיות בחולון גם, לשמח אותם. ולאט לאט, בעזרת השם, נעבור את הקשר הזה ותהיה החלמה שלמה. אמרתי לרופא שהגרון, זה ייקח עוד שבוע, שבועיים, זה פשוט מהצנרת. תדעו, הייתי מחובר ל-12 צינורות. כל הידיים פה, מפה. יש לי עד עכשיו בבית את המתקנים. זה לא יאומן כי יש בבית. להניח תפילין בעצמו לא היה שייך, והבקושי פה היה פנוי, וישר קחתי את הצרות לכאן. כבר אני מחובר בבוקר. אבל שבלוש היה יופי. וברוך השם, הכל עבר, ועבר בשלום, עם הרבה הרבה ניסים, הרבה נפלאות. עוד נזכור ונספר לכם. הרב, נשמת כל חי בציבור, נדרו פה שהרב יחזור לשלום. נשמת כל חי, כן. נשמת כל חי, בשבת בבוקר, לא? לא. עוד הרב אמרנו, קיבלנו זריקת הרדמה לפני 7 שבועות, עכשיו התעוררנו. 7 שבועות. אמן. אמן, תודה רבה. ותדעו שהפרופסור שעשה לי את הניתוח, שזכר על טוב, פרופסור אהוד רענני, הוא בעל אופנוע, כי היה פקקים. אז הוא בא ואמר לי, מתי נפגשנו שבוע שעבר, נסעתי לשם, אמר לי, תדע שזה לא מובן מאליו, וגם ברוך השם, החלמה, הוא פחד שתיקח יותר זמן, אבל אומר לי, אם אתה כבר נמצא אצלי, זה סימן טוב. אם באת מירושלים עד לכאן, זה כבר סימן טוב, אז שמח מאוד. ומה שהיה הפתעה, הם התכוננו לנקות את המסכמים של הלב, וכשפתחו, הוציאו את הלב החוצה, שמותו לשולחן, שערו לכם. וציון ישן, ולבי חלל בקרבי. והוציאו, שמו את הלב. כולם באחד, 7 רופאים היו שם. אמרו, אי אפשר לתקן. במקום הורידו אותם, והכינו ממתכת, ותפרו, פחות מ4 שעות נגמר הניתוח. הם ידעו, הוא יצא עליהם, אני לא יודע כלום. הם עושים בי מה שהם רוצים, ואני ישן. והודיעו להם שהכל עבר בשלום, והכל בסדר, ואני עד הלילה עצה. העירו אותי, שראו שהכל תקין, שבח להם. אני חששתי מאוד מההחלמה, כי יש השם ישמור היום, תדעו, יש המון חיידקים, המון זיהומים. וצנרת בבית חולים, תדעו, זה לא דבר בריא, דבר מאוד מסוכן. תודה רבה, מה לכם להבטיח את זה? אז בקיצור, עבר הכל, והיו גם כן, במחלקות, עברתי 3 מדורים שם, וכל מדור 7 מדורי גיהינם. אבל ברוך השם, הכל עבר בשלום. היה בוקר אחד התעוררתי, 5-3 ימים מהניתוח, ישנו בוקר, והיו שם איזה 2 אחיות, לא יודע מאיפה באו. מהירח גם לא, מהחרדים, לא יודע מאיפה. ואני קורא להם מבקש, ראו, חרדים לא רוצים להסתכל עליי. סוף הרעשתי עם מה, הייתי מחובר לצינורות, באתי לקום מהמיטה, ואני אסור לי לקום. צריך לזוז.
אלא הוא ככה באו אליי לדבר, לא יודע, מה הרדימו אותי? קשרו אותי למיטה. צורכתי להם טרור, אמרתי להם, רוצים מים עם טילת ידיים. עד שהביאו, וברוך השם, התפללנו. זה היה, הכל היה, ברוך השם, עבר. לא יכולנו לאכול איזה שבוע, שבועיים, אחרי זה גם זה. לא ידעתי שזה דבר כל כך כבד, אבל שבח לאל. אני מודה לקדוש ברוך הוא, ואני שמח מאוד שאני רואה אתכם. תרשו לי לברך ברכת שהחיינו, כי מי שראה את חברו שרגיל איתו 30 יום, אני רואה אתכם עכשיו, אני שמח מאוד. אני יודע שהתפילות שלכם עשו פעולות נסגרות. אז אני אברך, מי שרוצה לתת את החובה והברכה שלי, יצא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו ומלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! אמן עולם, לעד ולעולם. ויהי בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כקרבו. אמא רבנו חי בן עטר, זכותו תגן עלינו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. שואל, למה פתח בויהי? הרי ידוע, כל מקום שכתוב והיה, זה ראשון שמחה. והיה ביום ההוא, מתי בני אלוהינו זה, קיווינו לו וירשיענו. כל מקום שכתוב בנביא, ביום ההוא, זה יום שבו יבוא בו משיח. אבל אם אומר ויהי, כמו ויהי בנחש וראש, ויהי במשף אותו שופטים. עוד חודש יבוא המן ממח שמו ונטפל בו. אז אומר, מה העניין ויהי, למה ויהי? אז יש לו כמה פירושים. פירוש אחד, שפרעו הוא החליט לשלוח את העם. אז הוא כזה משוגע היה, כופר. הוא אמר, זה לא הקדוש ברוך הוא. אני הוצאתי. אני שלחתי. אמר, ויהי, ויהי עם פרעו, כמו רבנו חיים בן עטר, ויהי עם פרעו, שהוא בשלח פרעו את העם. זה ביאור אחד. ביאור שני, הרב השלום בחיים בן עטר, מכוון למה שאנחנו עוברים עכשיו, כל הצרות עם הבג"ץ, עם הזה, וכל יום בא איזה מישהו אחר. היועץ, פעם זה המבקר, וכולם. אז כל אחד מוציא חוקים. מה מותר לך לעשות, מה אסור? תדעו בג"ץ, בא לבקר אותי, חכם יצחק יוסף מסכן. השם יאריך ימיו. אמר לי, אין יום שאין יועץ משפטי שולח לו אזהרות. אסור לך ככה, ואסור ככה, ואל תדבר זה, ואל תאמר כך. אומר לי, כבר נראיתי נסו. אמרתי, זכות אביך, עליו השלום, יעמוד לך. שתצליח, תעמוד בכל הלחצים. אבל מה? זה, אלה, לא מכירים, לא בתורת ישראל, לא בקדוש ברוך הוא, ולא בשום דבר. אחר אומר, ויהי, ויהי. שמע עשה פרעה. הוא אמר, אני הוצאתי את ישראל, אני לא הצלחתי לקלקל אותם. יש להם כעת את משה ואהרון, ילכו, יעבדו את השם. אז שלח איתם גיא שלישי. זה ערב רב. וציווה את הערב רב להחטיא את ישראל. שמעון בר יוחאי עליו השלום אומר, ויהי על היום הזה, שכן, אנחנו לא נפטר מהם עד שיבוא המשיח. וכל הזמן יציקו ויראו לישראל. תדעו שיש היום, כעת כבר, כפייה אנטי דתית. היה השר לענייני דת, עשה השבוע כנס של דיינים, והיה מעורב. עשו ליד שולחנות. מה קרה? קיבל אזהרה מהיועץ המשפטי, הדרת נשים. אוי ואבוי לך אם אתה מוסיף גברים לבד ונשים לבד. תסתכלו כבר איפה הם הגיעו.
לאן הם נכנסים. והכל בכדי לעקור, חס ושלום, את הדת והתורה מישראל. אבל הם לא יצליחו. לא יצליחו. הם יובדו, ואנחנו נעמוד בעזרת השם. זאת אומרת, היא וזלח פרעו את העם. זה אמר וי. אוי, שפרעו זלח את העם. ומה? ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. כי קרוב הוא. מה זה קרוב? הרמב״ם כתב שתי פירושים, שגם פלישתים הם קרובים של המצרים. הרי בפרשת נוח כתוב מצרים, ובני חם, כוש ומצרים, ופוט וכנען. ובני מצרים, כתוב שמה להבים, פטרוסים, כסלוחים, אשר יצאו משם פלישתים. אז יוצא שהפלסטינאים הם אחיינים של מצרים. מצרים היה איש שקראו לו מצרים, בן של חם, ככה היה שמו. עכשיו, כקרוב הוא, זה קרבה. אבל הרמב״ם ממשיך ואומר דבר יותר עמוק. אומר ישראל, היו אז בבית עבדים. ומה כל הזמן עשו? אוכל היה להם חינם. זה אין מה לדבר. חינם זו, היה להם, הם לא צועקים, זכרנו את הדגה שנאכל מצרים חינם, את הבצלים, הבטיחים ואת הכישועים. כן, ועתה נפשנו יבשה אין קול, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. אז זה היה שם הכל חינם, אבל לעבוד. והיה רודה בהם. אוי, לא למי שלא מכסה את המכסה של אותו יום. מה עשה הרשע הזה פרעו? בא ביום הראשון, והסתובב בכל המפעלים, בכל האזורים שהם עובדים. אז אלה ראו את המלך, יואו, התלהבו. והתחלו לקפוץ ולעבוד עם מרץ, אומר להם, טעות, טעות, טעות. ואומר לפקידים, תרשמו כל אחד כמה עושה. עכשיו, זה לא כל יום, לא כל יום פורים, נכון? אלא זה רק היום. עשו, יש מעשה רבי יוסף חיים כותב, שפעם אחת ישבו קבוצה של עניים, זקנים, ליל חורף, בכניסה לשטיבלך, ו... מנסים לישון, קר מאוד. כל אחד מתקרבל במעיל, בשמיכה, בסמרטוטים שיש לו. התחיל אחד שואל את כולם, תגידו, מי זוכר את היום שקיבל סכום כסף הכי גדול? אחד אמר, אני יום אחד קיבלתי דינר זהב, הוא אמר, מה? אני קיבלתי יום אחד, היה איזה עשיר גדול, נתן לי 5 דינרים. וכולם. אחרי שגמרו כולם, כתום קם עני אחד. אמר, היי, אני, אף אחד לא היה כמוני. מה? אני קיבלתי, אתם מכירים, עשיר פלוני אלמוני, קיבלתי ממנו 100 דינרי זהב ביום אחד. מה אתה אומר? איך יכול להיות? לא ייתכן בעולם, לא היה דבר כזה בהיסטוריה. אבל הם כן. בסוף היה שם פיקח אחד, שאל אותו, מתי זה היה? אמר לו, ביום פורים חיכיתי לו, שגמר את הבקבוק שיבס 21, וכבר הראש שלו מדווח, או-הו. ואז אני נכנסתי ראשון, פרצתי אליו, והוא כל כך היה שמח, הוציא מכיסו 100 דינרי זהב ונתן לי. אמרו לו, זה פורים, על זה אמרו, לא כל יום פורים. זה פעם בשנה, פעם בחיים, שבן אדם ככה מקבל מצב רוח, מוציא סכום כזה. אבל אנחנו מדברים ביום רגיל. מאותו דבר, וזה מה שעשה פרעה הרשע. ואחרי זה היה רודה בהם. אבל, אומר מה היה, אומר הרמב״ם, כי קרוב הוא, מה זה קרוב הוא? עם של עבדים. עם שכל הזמן מטמטמים להם את הראש. איך היו שרים פעם? לעבודה ולמלאכה. זוכר, משה? זה היה בזמנך? נולדת כבר? לא משנה. לא בסדר, אתה, כמה התגעגעתי אליך, ושמי בכלל, מה אני אגיד לך? איפה שמי? אז אתה שומע, שמי, השם ישמור אותך. אתה שואל את חכם יצחק שאלות,
משם, מתל השומר, הייתי שומע אותך. ואני, ואתה לא שומע אותי, אין דבר. מחול לך. בקיצור, אז הוא אומר הרמב״ם, איך אלה יקבלו תורה? מה, מה להם ולפסח, מה להם ולפורים, מה להם ולכל מיני מצוות שהתורה מצווה? קרוב הוא, עדיין זמן קרוב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה איתם סיבובים במדבר. 42 מסעות. ועוד, לפי הזוהר, זה לא סתם היה 42 מסעות. ידוע, רבנו יוסף חיים מביא בספרו לשון חכמים. שים לפעמים אדם נתקע בדרך. והוא התכוון להגיע לאיזה יעד. ולא יודע, ה-GPS השתגע, או אני יודע מה, וכו'. עכשיו הוא לא יכול להגיע, נתקע באיזה מקום, בשום מקום, או באמצע הכביש, או באמצע המדבר. יוסף שמע ויקרא אנא בכוח. גם לא עזר, לומר מזמור לדוד, עבור לאדוני בין האלים, ועוד הכבוד ועוז, למה ישמע, עבור אדוני כבוד שמו. שלוש עבו, היי יוסף, אתה חזרת מנורווגיה? יפה, חזרת בתשובה, טוב. אז בקיצור, זה שלוש עבו. ואחר כך שבע פעמים קול, קול השם על המים, קול השם חוצב לעבות איש, ועוד, יחד זה עשר, כנגד עשר ספירות. שלוש קול, שלוש עבו, זה למעלה, כתר, חוכמה, בינה. זה גבוה. אחר כך השבע, זה כנגד שבע ימים שלנו. עד כל השם יחולל איילות, ויחסוף, יערות ובכלו. ובזה, למה? למה הוא נתקע שם? יש חלקים של נשמתו, מששת ימי בראשית שם. והיה צריך לעבור את כל המדורים האלה, כדי לדקת ניצוצי קדושה ולעלות אותם למעלה. אז זה, גם אני כשהייתי שם, אמרתי לכם, שלוש תחנות הייתי שם, וטיפול נמרץ לא עליכם. אחר כך, יחידת ביניים זה נקרא. יענו, לא פה ולא שם. תלוי בין שמיים וארץ. אחר כך מחלקה. משם נסעו, מה בסעות? צריך להיות עין כרם, עכשיו שערי צדק, היום אני חזרתי כעת משערי צדק. שיקום לב, מה לעשות? והרופא אומר, מצא לו מה? אומר, זה דבר פשוט, לא מובן מאליו מה שעברת. אומר, תדע, כל אלה שעוברים את הניתוח הזה, מקבלים עצבים, משתגעים, יש משתפשים ברמינן, יוצאים מדעתם. אמרה לי שם האחות הראשית, אבא שלה עבר ניתוח כזה, אומרת, תראה אותו עד היום, הוא כמו משוגע. היה אדם רגוע, שקט, שלם, וצועק כל הזמן, מתפרצויות בלי סוף. ועוד, גם ההרדמה, הרדמה מלאה זה בגיל מסוים, עושה שכחה גדולה לאדם. וכמה צריך להודות לשם. זה הזכות שלכם. זה שאני אבוא לפה ונוכל לנהל את השיעורים. ואני אומר לכם עוד פעם, רענני, זה הפרופסור מספר אחד בעולם, בארץ, ומתוך שלושה בעולם, אני אכן נסעתי עד שם, מתוך שלושה בעולם, אמר לי את זה פרופסור גילון, שהוא מבוגר ממנו, אין לו איזה עניין איתו, עד רבה, הוא רצה שאני אהיה בעין כרם, אבל אמר לי, תדע, זה מומחה מספר אחת בארץ, מכל העולם באים אליו לעשות, והוא עצמו רענני, שבוע שעבר אומר לי, תדע הרב, שזה בלתי מובן מאליו. איך אמר לי? והיה שמח מאוד. אמרתי לו, זה הציבור, התפלל. אמר, מה? ככה אמרתי לו, כן. אני אוהב אותם והם אוהבים אותי, מתפללים עליי. וברוך השם, אז לשוב לאיתנו, זה לא דבר פשוט.
ואני מרגיש ברוך השם מיום ליום יותר כוחות. שבוע שעבר לא הייתי מסוגל לשבת פה איתכם. אבל הנה, בעזרת השם, עוד ינובון בשבה, ושנים ועננים יהיו, ואתם בריאים ושלמים, לא יהיה לכם שום חולי, שום אחד מהמשפחה, ולא משום צד, יהיה לכם שקט ושעננות כל ימיכם. תראו, אין כמו אדם שלא רואה רופא. לראות רופא זה השם רחם. עצם זה שאתה מחכה לו ואתה, ושולחים אותך לבדיקה כזאת, או בדיקה כזאת, כל הידיים היה נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. לא נשאר, אתה יודע, היה מקומות שהיו דוקרים, אז דוקרים פה, דוקרים פה. ועשו כולי חורים, כל הזרועות, ואחרי זה היה, עכשיו שלחו אותי הביתה עם שק של כדורים, 11 מיני כדורים, כל בוקר. ואני צריך לזכור, זה חצי, זה שתיים, זה אחד, זה כך, זה כך. והכדורים אפילו עשו סימנים, צלקות בידיים. יש כדור שהוא מדלל את הדם. אז הם לא יודעים את הכמות, זה מסוכן, אוי לי מכאן, אוי לי מכאן. לצאת רק, זה נקרא קומדין, הוא מסוכן מאוד. מצד אחד, הוא נגד קרישי דם, שלא יהיה חס ושלום במוח. איזה משהו. מצד שני, הוא ממיס את הדם, ואם ימיס יותר מדי, נוצר לחץ של הדם, וזה יכול לקרוע עורקים בכל מיני מקומות. זה מה שיבדל לחיים, נבדל לחיים אנחנו, אריאל שרון מה שסבל, אותו דבר. המינון לא היה מדויק, הפשלה שלהם. לכן שכב כמה שנים כמו אבן שאין לה הופכין. אז זה כמה צריך תפילה. תראו, תפילת רבים עושה את כל, את כל הניסים והנפלאות. אז אומר הרמב״ם, אלה איך יבואו להר סיני, אלה איך יקבלו את התורה, איך יקיימו את התורה, קרוב הוא. נשאיר אותם, אמר הקדוש ברוך הוא במדבר, עד תום כל הדור, והכל הוא ידע, הקדוש ברוך הוא, שזה יקרה. שינעצוני העם הזה, ולא ישמעו בקולו, ובהשם ימרודו חס ושלום, ואחר כך יצאו רכוש גדול. אז זה אמר, שאמר השם אל משה, אחרי זה מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וישאו. אז אומר, עוד טעם, אומר רבנו חיים בן עטר, זה הכל משלו, שפרעו עם מחשמו וזכרו, ליווה את ישראל, בדרך שהם הלכו. אז מה יש עם ליבה? שוסחה פסיעות. לא די, הוא הרג והיה שוחט 150 ילד בבוקר, 150 ילד בערב, ורוחץ בדמם. אבל הוא הרשע כמו אצל נבוכדנצר. מעשה, הגמרא לא אומרת מה זכה נבוכדנצר להגיע למה שהגיע. כשהם כתבו מכתב, הוא היה המזכיר הראשי של מלך בבל, בלעדן בן בלעדן, אין להם לא ייחוס ולא כלום. זה הבלעדן הזה, ויש מפרשים שעל שם כלב הוא נקרא, בלעדן. אז הוא אגיד מן בנון מתחלפות, מן. אז בלעדן, בן בלעדן, הוא בלעדן ואבא שלו בלעדן, מה זה? קיצור, כתבו מכתב, אז זמה חזקיהו המלך חלה, בא ישעיה הנביא ואמר לו, אני, הקדוש ברוך הוא אומר, הוא מוסיף לך 15 שנים על חייך. מאיפה ראיה? השמש תחזור 10 מעלות אחורנית. היה שעה 4 אחר הצהריים, חזרה השמש נהיה 10 בבוקר. שבל אדן התעורר בבוקר, התעורר. הוא היה 10 בבוקר, הוא צריך להעיר אותו בצהריים. צעק עליהם, הוא חשב שהוא נרדם כל היום, והלילה פלוס הבוקר של מחרת. אמרו לו, לא, השמש הלכה אחורה. מה קרה? זה סימן של חזקיהו, היו שם מחשפים שלא ידעו. בלי טלפונים, בלי פקסים.
אז אמר ככה, לכתוב לו מכתב. אז קרא לאיזה מישהו שם שהיה, נבוכדנצר לא היה שם. אמר לו, תכתוב. כתב, שלמה רבה לירושלים קדיש, עיר קדישה. שלום רב לירושלים. שלום רב לחזקיהו מלכת יהודה. שלום רב לאלוהי ישראל. פתאום נבוכדנצר הופיע. מה שמו וזכרו? מה עשיתם? איפה המכתב? מה, תשתגעתם? את הקדוש ברוך הוא אתם כותבים בסוף? קרא את האיגרת. וכתב איגרת חדשה. אז הוא עשה שני צעדים. גמרא אומרת, אם היה עושה עוד צעד אחד, לא היה נשאר מאיתנו כלום. בא המלאך וסתרו על פיו. הוא לא הבין מי, דוחף אותו. עצר אותו. לכן אנחנו עושים שלוש פסיעות. אחרי התפילה כדי לכפר על זה. זה הרשע הזה. יש דומה לזה, כתוב במדרש, עשיו, שיעקב לקח ממנו את הברכות, התחיל לצעוק ולבכות, והוריד שתי דמעות. דמעה שלישית נשארה תלויה בעיניו. מה שמו פקסת עינו אומרים. זה שתי הדמעות הראשונות, שני בתי מקדש. אני, אני יורד המים. אם חס ושלום היה מורית השלישית, לא היה לנו בית שלישי. אבל אנחנו כל יום מחכים שיבנה בית המקדש על ידו יתברך שמו. אז בקיצור, פרעו, אז נבוכדנצר קיבל שכר ומלך בכיפה כל כדור הארץ. יענו השר של אובמה זלזל והשר של פוטין שמשה עם ירכב כולם, זה סמך ממרשע הרי איפה משה, משה, איפה הגיע אתה יודע, כתוב בזוהר שאני קופץ איתך רגע לקיעת ים סוף, אולי תהיה יותר מרותק וישר את אופן מרכבותיו אופן, כתוב א' פ' נ' אופן, כותבים בו, נכון? היה לך אופניים פעם? יש לך עד היום, לא? איזה עגלה. יום אחד ראיתי מישהו רודף אחריך במיקרופון של המשטרה, צועק, קולו אותו עם העגלה, זוז הצידה, נכון? אתם רואים? אז בקיצור, אתה רואה שברוך השם הזיכרון שלי נמצא. אז אופן, כותבים א' ו' פ' נ', מה זה א' פ' נ'? אומר רבי שמעון בר יוחאי, גימטריה שלו 131. מי היה, אתה חושב שהאופנים שלו זה הוא? לא. סמך מם הרשע. סמך מם א' ל' מספרו 131. ירד מלמעלה והתחיל להילחם בישראל. תראה מה יש יותר מזה. והוא מלאך. גבר טען, גבר בר גוברין, והקדוש ברוך הוא מינה אותו לקטרג. בא הקדוש ברוך הוא וסילק אותו, לקח אותו סוס ורחמו רמה בים. אז כמה צריך להודות לשם. עכשיו עוד דבר המדרש אומר, שבדרך כלל אם רכב נוסע, יצא לו גלגל אחד, הוא עוד קצת מקרטע. מקרטע פה, שמה עד שעוצר באיזה מקום. אבל אם יוצא שני גלגלים, אי אפשר לנסוע. עכשיו איזה שני גלגלים? שניים ימניים, שניים קדמיים, שניים אחוריים. כל מרכבה של פרעו, של הצבא שלו, נו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא לו ימני קדמי, שמאלי אחורי. עכשיו תגידו לי איך הוא יכול היה לנסוע. משה, יש דבר כזה בעולם, הולך ככה. ועוד יותר, המדרש אומר, מה זה תאומות יחסיומו? ירדו מצרות כמו אבן. ולפני זה כתוב, ויבקעו המים. מה צריך להיבקע? מים נפקעים? מים נבדלים. כמו ויבדל בין המים אשר מעל הרקיע, בין המים שמתחת הרקיע. אומר, אלא, קפאו תהומות בלב ים. חצי הים, שומע משה,
היה קרח בא מרוסיה, מהקוטב הצפוני. אנטרקטיקה, היית שם פעם? גם אני לא הייתי, טוב מאוד. אז בקיצור, הגיע משם קרחון, והיה, אתה זוכר פעם היה פה איזה שר התשתיות, אמר, אני לא זוכר את שמו כרגע, אמר להביא קרחון מרוסיה, שומע? עם שלוש אוניות גרר, יביאו את זה לים התיכון, ומזה נביא מים לארץ. הרי יש פה מחסור במים, נכון? ישימו את הקרחון בכנרת, ואז הדגים יעלו על העצים. אבל לא הצליחו. לא יצא לפועל. כי עוד אף מדינה לא עשתה את זה. הקיצור, אז זה היה קרח, הים. והקדוש ברוך הוא שבר את הקרח, והמצרים נכנסו, היו חצי בים, חצי קרח. אוי להם מכאן, ואוי להם מכאן. ועוד, מה עשה כל הלילה הזאת מחצות עד הבוקר? כי כתוב, היי באשמור את הבוקר, קדוש ברוך הוא העלה את הסוסים עם המרכבות, היו צפים. עכשיו, דבר ידוע, שאם יש רכב ברזל, הוא צולל. הוא לא נשאר מעל פני המים. קם בדרך נס של לענות אותם. אז הם היו. והים, אל תשכח מה כתוב במדרש. כל גל 100 אמה, 50 מטר גובה של כל גל. אתה יודע איזה גל זה? והיה רוח שערה שם. והיה לך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. יהי רצון על עזה גם יבוא ככה. והיה השם את הים לחרבה. והיבא כאור מים. אז היה שם דבר מבהיל הרעיון, איזה ניסים. ולא רק זה, הם ראו את הקדוש ברוך הוא בעיניים. כי איך אנחנו אומרים כל בוקר, לא שמים לב. ביושע אדוני, ביום ההוא, את ישראל מיד מצרים. ויר ישראל את היד הגדולה שעשה אדוני מצרים, ויראו העם. ויאמינו באדוני, משה עבדו. ראו את הקדוש ברוך הוא. ואז בהתחלה רק ישראל ראו. אחר כך הגמרא אומרת, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. מה החידוש בשפחה? אלא, הוקשה לגמרא. למה בהתחלה כתוב ויר ישראל את היד הגדולה, וראו את הקדוש ברוך הוא עין בעין, והגמרא אומרת שנדמה להם כבחור, וזקנו שחורה, שנאמר אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. והנה פתאום כתוב, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וארום ממנו. מה זה זה אלי? אלא הספחות שהן מצריות שהתגיירו. הם עוד לא ראו את השם. איך שהתחילה השירה, והנה הספחות רואות, ועתה השפחה על הים. מה שיחזקאל הנביא לא ראה, ראו הספחות. ואז הם ראו את הקדוש ברוך הוא. בראשני המדרש אומר, התינוקות של ישראל והעוברים שבמעימם, הבטן של אמא נהיה כמו זכוכית שקופה, והעוברים שבמעימם אומרים שירה ואומרים הנה זה הקדוש ברוך הוא, והילדים אומרים לאבא שלהם, אבא, אתה זוכר שנולדנו ועד שנהיינו בגיל 6, אז רק באנו הביתה. עד גיל 6 היינו במדבר, מה היה? הפרעה עם מחשמו וזכרו, היה מטביע אותם, כל הבן הילוד, היאורת השטיחו. אז מה היה עושים האנשים? היו יוצאות חוץ למדינה, למדבר, מדבר סיני, מלא נחשים, עקרבים, סרפים. יולדות אותם שם, עדרים, עדרים. שנאמר, ותרבי, ותגדלי, ותבואי, בעדי עדיים, אל תקרא בעדי עדיים, אלא בעדרי עדרים. כל זה תזכרו לליל הסדר. אנחנו בבית המקדש, ליל הסדר הזה. עוד חודשיים, אין הרבה זמן. אז תכינו את ה... משה, אני עזרתי אותך להכין בדלה. למה זה בדלה? זה חליפה. אתה הכנת? אוכל בארון.
מה זה? פסים, פסולי אוכלת זה העש. יש צריכה כל מיני זוחלים, תיזהר. אבל קיצור, זה, אז איפה היינו שמיים? בחליפה. כן. טוב, מותר לך. זה 30 יום קודם הפורים. נהגו לצחוק קצת. החוצה עם אנשים פה לא חילחו. אז בקיצור הדברים, אז אמרו לאבא, אתה יודע אבא מה היה? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. תארו לכם איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כמה הוא אוהב אותנו, כמה, איי, הסתבשנו. הוא בעצמו היה בא למצרים ועושה להם צינור אחד של חלב, צינור אחד של דבש, שנאמר, דבש וחלב תחת לשונך. וניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. והם היו, וככה גדלו, עד שנהיו ילדים בגיל 6, חזרו הביתה, ופרעה לא יכול לעשות כלום. כבר יכול לעשות, ויקוצו, גמרא אומרת, מה זה ויקוצו? והם כמו קוצים בעיניהם של המצרים. הם אומרים, פן ירבה, הקדוש ברוך הוא אומר, כן ירבה. מה ההבדל? זה פה וזה חף. תוריד לו את היוד בפנים, כמו קרעקוסה. אז פרעו נהיה קרעו. קרע. זה קרע שאנחנו אוכלים בליל ראש השנה. אז זה אומר, ככה היה, היה ניסים ונפלאות. אז הם אומרים לאבא, אבא, אתה יודע, זה, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא? זה הוא שהיה מאכיל אותנו בעצמו. תראו לכם מה זה דור המדבר, מה זכו. ולמה אני אומר לכם את זה? רבי שמעון בר יוחאי אומר על הפסוק, כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. מה זה נפלאות? אומר רבי שמעון, נון פלאות. נון פלאות, פי 50. פי 50 נפלאות. מה היה במצרים? אנחנו נראה בעזרת השם השנה פי 50. למה? פעם זה מצד הבינה, 50 שערי בינה, אז הכל יהיה פי 50. כל הגויים יראו ויבושו, יחתו המה, תורך הקדוש ברוך הוא, כמו שהכה את האמריקאים. הם היו בטוחים שזאת האישה המרשעת, עתידה להיבחר. והם תומר, מה קרה לך שאתה מדבר עליה כל הזמן? תדעו, אני קצת זיכרון יש לי. שמעתי אותה, אמנם באנגלית, אבל תרגמו את דבריה. לפני 5 שנים, בקדנציה הראשונה של החמור הזה, במבה. אז היא הייתה מזכירת המדינה, שרת החוץ. יום אחד, שמע בבוקר, לא פחות ולא יותר, דיברה נגד בני הישיבות. מה לה ולנו? מה היא אמרה? אמרה, אמריקה מחזיקה את ישראל ותומכת בה. ושולחת לה תקציבים ונותנת לה ערבויות. זה לא ייתכן שהמדינה תיקח את הכספים האמריקאים שמשלם המיסים, מענויים, משלמת מיסים, כעליה ביקה ועל בעלה ביחד. קיצור, אז היא אומרת, אין דבר כזה שיהיה עם של פרזיטים שיושבים, לומדים ולא עושים כלום נגד התורה. מלך ונגד התורה, מה שמה וזכרה. זה פלונית נכנסה בה ודיברה נגדנו. לכן הקדוש ברוך הוא היכה אותה. אחר הדברים, הגמרא אומרת שרוצה להפיל איזה רשע, מעלה אותו למעלה. היא הייתה בטוחה, כל הסקרים, כל התקשורת, כל המדינות בעולם, כל המדינות היו איתה. והנה עלה זה רונלד, אני לא יודע מאיפה יצא זה. עד היום אף אחד לא יודע להסביר מי האיש, מה טיבו, מה הוא אוכל, מה הוא שותה.
הוא אפילו שאלו אותו מי זאת אשתך, הוא לא זוכר כמה. אז תארו לכם, אחד כזה פתאום, בכל יום חותם על איזה צו. צו לצו, קו לקו. משגע את כל העולם. וכל העולם נגדו, והוא נגד כולם. לא אכפת לו משום דבר. אז אם כן, זה תראו את יד השם. לכן, זה למה אני אומר לכם, זה דוגמאות הקדוש ברוך הוא עושה לנו לפעמים. מה היכולת שלו? הרי לב מלכים ושרים ביד השם, אל כל אשר יחפוץ יתנו. לא אמר עליו השלום, אני זוכר אותו לטובה, אריאל שרון. למה אני מברך אותו? תדעו, במלחמת יום הכיפורים, אני זוכר את זה כמו עכשיו, שנת תפשין למדלת. אז באותה מלחמה נוראה, היה מצב פה גרוע מאוד. ואני לא יודע, אני כשהייתי שם בבית הרפואה, בא פרופסור אחד ראה ששמע שאני מדבר קצת על פוליטיקה בינלאומית. תדעו, הביא לי מסמך מתוך מחשב. היה אז במלחמה שר החוץ שלהם, מזכיר המדינה, הוא נקרא. מחשמו, מו ישראל מומר היה. הוא חי עד היום, הוא בן 96. הנרי קיסינג'ר, זה הרשע הזה. הוא ידע על המזימה של המצרים והסורים. והסתיר את זה מישראל. ולא עוד אלא, חסם את כל המלאי התחמושת לכאן. היה תחמושת פה בישראל רק לשבעה ימים בלבד. אחרי שבעה ימים כלום. והוא אמר, אני אעשה את זה שסדאת, מחשמו וזכרו, שחקו עצמותה בגינם, סדאת ינצח, ואז ישראל תיכנע, תוותר על שטחים, ומצד שני מצרים יסכימו לבוא לשולחן הדיונים ויעשה הסכם. מחשמו וזכרו הרשע הזה, מה לא עשה? רק הקדוש ברוך הוא רחם עלינו, ואני ראיתי את זה שם, הוא הראה לי במחשב. היה, מי שזוכר, אלכסנדר הייג, יובוי, ראש צוות הבית הלבן. תבדקו את זה ותראו. הוא, באופן פרטי, זה לכאורה בגידה במולדת, גילוי סודות מדינה, הרים טלפון לגולדה, ואמר לה, תשמעי, יש תוכנית להתקיף את ישראל. והיא פחדה. היה משה דיין אמר נגייס, וזה קיצ'נג'ר מחשמו, יהודי, נשוי עם גויה. ויש לו בן דיוויד, אני זוכר שהוא עשה לו בר מצווה, מחשמו וזכרו. מה הוא עשה לבר מצווה שלו? הביא לו גויה, חברה גויה. זה היה מתנת יום הולדת. אז פה תבין מי אלה, איזה תמאים ורשעים. והוא אמר לא לגלות, וניתן לישראל שתדמם. נהרגו לנו 4,000 חיילים. והוא, אז אומרים לו שם, יושבים בסנאט, הוא אומר לו, זה דימום אף. יענו כמו אדם שיורד לו דם מהאף, זה לא נחשב. אנחנו נמשיך. עד שזה אלכסנדר הייג, בלי ידיעתו, שלח את כל הנשק שיש נגד הטילים, כי כל חיל האוויר, כמעט 300 מטוסים של ישראל נפלו. ממה? הם שלחו שם נונמם של אלה הרוסים, ולא היו יכולים. לא היה תירוץ. עד שמשה דיין אמר, נשתמש בנשק יום הדין. כוונה לפצצת אטום. כבר התכוננו לזרוק. והיה טוב ובואו, מי יודע מה היה נשאר. וזה הכל, הקדוש ברוך הוא גלגל. עכשיו, מה אני רוצה לומר, אריאל שרון, מה עשה עליו השלום? הוא החליט להציל את המצב, שלח שליח. אני מכיר את השליח הזה, יהודי חרדי, תמיד חכם. הוא היה אחד מהחונכים שלו בצבא.
השליח הזה הגיע לאבא שלי בבית, ואבי היה שנה אחרונה לחייו אחרי אירוע מוחי ראשון שקיבל. אחר כך האירוע השני היה שנה אחר כך, הלך לבית עולמו. אבל באירוע הראשון, לא יודע, הקדוש ברוך הוא רחם, החזיק מעמד. אמר לו אריאל שרון מבקש שתתפדר עליו, הוא מתכונן לעשות איזו פעולה יוצאת דופן. וככה היה. אריק חרבי, תוהי שמו ידי. אז הוא, מור אבי, התפדר עליו, ולא רצה לספר לנו מה ומי וזה. רק אחרי המלחמה, אמרתי, תראו שהוא היה בסכנת חיים, אריאל שרון, ומסרתי נפש בשבילו. זה היה בחול המועד סוכות. מי שזוכר או רואה תמונות, יש לו ראש חבוש עם תחבושת. הוא נפצע, והוא פרץ ונכנס לתוך מצרים, חצה את התעדה, והקיף את הארמיה השלישית, הטרור של המצרים. לא היה להם מים לשתות. כמעט 500,000 חיילים מצרים. סגר עליהם. עד שקיבל הוראה משר הביטחון וראש הממשלה, ומי לא. והיה עם מחשמו ניקסון, היה נשיא אמריקה, וזה קיסינג'ר עוד פעם הוא בא. ועד היום יש בפנטגון, זה משרד הביטחון של אמריקה, מסמכים שקיסינג'ר דימה ותכנן חס ושלום להשמיד פה את ה... והקדוש ברוך הוא הפך את הכל אשר לכל. מה רוצה לומר לכם? זה הכל הוא. צריך לצעוק אל השם. ויצעקו בני ישראל אל השם. אז אומר הזוהר הקדוש, זה ידוע. תפתחו סידור רב עמרם גאון, נכתב לפני 1,100 שנה. תדעו, למה יש חילוקי מנהגים בתפילה בינינו לבין האשכנזים? האשכנזים הולכים אחרי מחזור ויטרי. מחזור ויטרי כתב אותו רבנו שמחה, תלמידו של רש"י. חי לפני קרוב ל-850-900 שנה. רב עמרם גאון היה יותר מוקדם. הוא היה בבבל. היה 1,100 שנה. יש לנו את הסידור שלו היום. סדר רב עמרם גאון. יש חלק א' ויש חלק ב'. כל הסידורים של כל האירועים וכל הימים בשנה, אפילו חוץ מאיתנו, קינות של תשעה באב, בעזרת השם, השנה נעשה חג. ושירים של שמחת תורה. מה אין שם? הכל. אז זה ההבדל בינינו לבין האשכנזים. זו הסיבה שהאשכנזים מסיים נוסח אחר. גם הפיוטים שלהם שונים. בימים נוראים ועוד. תראו שזה הכל קדמון. ואסור חלילה לזלזל בשום מנהג של שום עדה. כי הכל יש להם מקור במקומות גבוהים ועליונים. אז אם כן, למה הבאתי את זה רב עמרם גאון? מה דיברנו לפני זה? איך? הזוהר שמה? כן. עכשיו תראו בסדר רב עמרם גאון. לא מופיע שירת הים בבוקר. אנחנו מה עושים בבוקר? הגמרא אומרת, לשלשלה הללויות בהדה הדדה. כל פרק מסיים הללויה, מתחיל הללויה. ויש מחסידים נזהרים, הוא צועק החזן, הללויה, הללויה. הוא פסוק, מילה האחרונה של הקודם, מילה הבאה. עד הללויה בקודשו, ואומרים את הפסוקים של ברוך השם לעולם, אומר המדרש, מי שאומר את כל הפסוקים האלה, כאילו אמר ספר התהילים כולו. תראו לכם מה זה. ומיד אומרים, ויברך דוד, זה מופיע בסדר רב עמרם גאון. אבל תחפש שירת הים, אין, אף אחד לא הזכיר. מה קרה שכולם אומרים שירת הים? אלא נתגלה ספר הזוהר. בא רבי שמעון בר יוחאי ואמר, שתדעו, כל מי שאומר שירת הים, בכוונה, כל בוקר, כאילו עומד על הים, אני מדמיין בעצמי שהנה אני רואה את הים, ואני רואה את הגלים בגובה 100 אמות,
ואני רואה את המצרים רוצים לבוא עלינו וזורקים עלינו חיצים ובליסטראות, והנה בא הקדוש ברוך הוא וקורע את הים, וישראל עוברים בחרבה. בהתחלה הוא לא ייבש את הים, לכן תראה יונתן בן עוזיאל כותב על הפסוק, לסוס הייתי ברכבי פרעה דמיתי רעייתי. מה הפירוש? אומר יונתן בן עוזיאל, היו רשעים מישראל בתוך הים, היו אומרים הנה הקדוש ברוך הוא יכול לפקוע את הים אבל לייבש אותו הוא לא יכול, כי היה בוץ. רצה הקדוש ברוך הוא באותו רגע להטביע אותם כמו שהטביע את המצרים. עמד משה רבנו וצעק, ריבונו של עולם, אם אתה עושה לישראל ככה, אז יגידו שישראל והמצרים זה אותו דבר. אז עמד, זה אמר, לסוסתי ולפרעה, דמיתי רעייתי, אנחנו נקראים רעייתו של הקדוש ברוך הוא. השתבח שמו, וחצינו את הים. אומר רבי שמעון, אם אתה מכוון כאילו אתה רואה בפועל כעת, ואתה מדמיין לך, שהנה אני עובר כעת בים, ואחרי זה נהיה בחרבה. לכן פסוק ראשון אומר, בתוך הים ביבשה. פסוק שני אומר, ביבשה בתוך הים. בהתחלה נכנסו הים מים עד צווארם, וקפץ נחשון בן עמינדב, שם בנימין צעיר רודם, שרי יהודה רגמתם. בנימין הם קפצו הראשונים. בא שבט יהודה, התחילו לזרוק עליהם אבנים. מה, מי שם אתכם כעת פתאום ראשונים? אנחנו שבט יהודה, נחשון. למה היום מי שעושה דבר ראשון קוראים לו נחשון? זה על שם זה, שנחשון בן עמינדב הקפץ הראשון, וכמעט טבע, עד שצעק הושיע אדוני, כי באו מים עד נפש, בנו של עולם. זה תדעו, ישועת השם אי אפשר יותר. תראו לכם, אני נזכר כעת מהנס שלי, וצטרו לשאול פעם, אני מזכיר. הם חתכו במסורית את כל העצם של בית החזה. מהצוואר פה, את יכולת תמראה לכם עד עכשיו את הסימן, עד הטבור, עצם. עכשיו צריך להחזיר את העצם. איך העצם אפשר לתפור? שמו דבק והדביקו את העצמות יחד. והיה אסור לי במשך שבוע לקום להחזיק עם הידיים. למה? אם אתה מחזיק בידיים, אתה לוחץ על העצם פה, יכול חלילה להיבקע. ושמו לי אפוד, שמו עליי, שקושר אותי, שקושר את ה... וכל זה, זה ניסים ונפלאות. אני יום אחד, אחרי יומיים, קם, ושמתי את היד, אני רוצה לקום. כי הרופא אמר, אסור לשכב כל הזמן במיטה. אני קם פתאום, איזה צווחות מהאחות, את האחות אחת, וואי וואי. אני לא מאחל לכם אפילו לראות אותה בחלום. שם ישמור, שדה משחת הייתה. תשיו, איזה צעקות, כל הזמן צועקת. ואתה עוד לא יודע מה קרה, על מה. עכשיו אני לא יודע, תסביר לי לפניכם. שתיזהר, אז אדם תוך הרגל עושה תנועות. עכשיו שתדעו, אני אחרי שבוע התחלתי לברך ברכות השחר. איזה כוונה. אדם חושב, אני מתהפך במיטה, זה דבר של מה בכך. עד עכשיו, קשה לי להתהפך מצד לצד, צריך להחזיק. כשאת קם מהמיטה, עד שאתה קם, ועד שאתה מחזיק, ואיך להחזיק, ולהמציא שיטות מיוחדות, איך לגרום שהגוף לא יכבד ויישאר במיטה. קם, חוזר ונופל. קם, וחוזר ונופל. ואיזה דברים, מה אני אספר לכם? להרים את היד, מי היה יכול? אמר לי הרופא, אסור לך להרים כלום, משקל של כלום. למה? העצמות כעת נדבקות אחת בשנייה. שמו פלסטר, זה סתם פלסטר כלפי חוץ, כמו מודעות של מאה שערים. לא, שום דבר, מה זה שווה? אחרי זה, ברוך השם, ופחדו מדימומים, פחדו מזיהומים, ממה לא?
והקדוש ברוך הוא שמר והציל. ועל זה אני חייב להודות לו בכל יום, כל ימי חיי. יש. יש שאלה כבר לבינו. כן. עושים במקור נר אחד בהצלחת כל חולם הזה, כבר כבודו. כבודו מסכים? נר להצלחת כל עם ישראל. בסדר. אז רגע, רק נדבר על נשירת הים וברשותך, שמי. אז מפה לשם, משם לפה, זה היה הנס, לכן אומר הזוהר, שלומר את שירת הים. לכן תקנו לנו לומר כל יום. ותדעו, כל הפוסקים כתבו, שבתשעה באב לא היו אומרים את שירת הים. במקום זה מה היו אומרים? שירת האזינו. אחר כך באו חכמי הקבלה, חי רבנו הארי, ואמרו שאפילו ביום תשעה באב יש לומר אותו. ולכן אנחנו ספרדים נוהגים, אחרי התפילה, לפני הקינות, אומרים האזינו. אבל המקור בתשעה באב היה צריך לומר האזינו. שם יש כל התוכחות על ישראל. אז תראו מעלת שירת הים, כמה היא חשובה, כמה היא טובה, כמה היא נפלאה. אז מה העניין? קשים מזונותיו של אדם כקיעת ים סוף. קשה זיווגו של אדם כקיעת ים סוף. כי ים סוף זה גוף אחד, מים אחד. מים זה דבר הכי מאוחד בעולם. אין דבר שהוא גוף אחד כמו מים. לחם, אתה יכול לערב בלחם קקאו, או כל מיני דברים, אז אתה תראה, תפתח את הלחם, פה יש קקאו, פה יש זה, פה יש ככה, פה יש פרק, פה אין פרק. וכן, אז זה הדרך. אבל מים זה גוף אחד. זו הסיבה, אומר רבנו בחי, דבר פלא, שבכל השפות בעולם שתנסה למצוא מים לשון יחיד, אין. מה? יחיד של מים זה מה? אף פעם לא קוראים למים מה. למה? מפני שאם תיקח את הטיפה של המים, צבור אותה, תהיה שלוש טיפות. תיקח את השלוש טיפות האלה, יהיו שלוש טיפות זעירות, צריך לראות אותן בזכוכית מגדלת. תיקח גם את זה, אין. מים זה דבר אפלה ופלה. ומים עושים שמחה. רבי משה קורדיבירו, עליו השלום, הרמק, בספרו פרדס רימונים כותב, מי שיש לו בן, או חס ושלום, מישהו מבני ביתו, שסובל מרה שחורה. היום קוראים לזה כל מיני שמות, מניה דיפרסיה וכל מיני דיכאונות, השם יצילנו, ייקח אותו איפה שיש מים זורמים. ואז שהוא שומע את הקולות של המים הזורמים, נרגע. גם התינוק שהוא בוכה, אתה רוצה להרגיע אותו, תשמיע לו מים זורמים. יש כאלה היום כבר עשו בבית, קונים איזה מכשיר של איזה דמוי. הכל נהיה היום מלאכותי. דמוי מפל, ושמים את זה לחשמל, ויש לו כל מיני אורות עם צבעים, ואז המים יורדים, רואה, זה מבסוט. מדמיין, למה צריך לנסוע עד קנדה? ללכת למפלי הניאגרה. יש לך פה. הנה אתה רואה פה מפלים, איזה כיף, קום לנסוע לגולן עכשיו, ופקקים בדרך, ומשטרות עם הדוחות בר מינן, כמו שדים, שדים יהודאים, מחכים לך בכל פינה, אתה יושב בבית ורואה, אז זה המים עושים לאדם טוב, זה הסוד של ויבקעו המים, אכן זה הדבר, שהקדוש ברוך הוא, עוד מילה אחת נסיים, ידוע שכל מה שאבותינו ירדו למצרים, זה לכפר על עוון מכירת יוסף. לכן, איך כתוב בפסוק? ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השבע השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד. מה זה פקוד יפקוד? גם המדרש אומר, אחד, פקידה במצרים, השני זה עכשיו בעזרת השם, השנה הזאת, פקוד יפקוד. אלוהים אתכם, לקחתם את עצמותיי, מזה איתכם. גם כן המפרשים תמיים,
מה זה מזה? קחתם את עצמות, הייתכם? אלא ידוע שיוסף שלח אותו אביו לראות את האחים שלו בדותן, נכנע ראה את שלום אחיך ושלום הצאן, ויפגשו האיש, וישאלהו איש דמור, מה תבקש? ויאמר, נעשהו מזה. רמז לו שהם שונאים אותו. זה גמטריה 12, 12 שבטים. נעשהו מזה, הם כבר לא אחים שלך. נעשהו מהאחווה. מה יוסף אומר? עכשיו התיקון שלהם, מידה כנגד מידה, יקחו אותו ולקחתם את עצמותיי, מזה ייתכם. זה בזכות האחדות. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות. תדעו, אני ממש התקיים לי היום הפסוק, ושוב עדנו עם שיבת ציון, היינו כחולמים. אני מרגיש שזה היה איזה חלום, שנגוז בעינינו. עזרת השם, נמשיך עוד, ואתם תהיו תמיד בריאים ושלמים. אז אנחנו רוצים לקדם בברכה גם את אותה קבוצה שהגיעה מבאר שבע, מיוחד לכאן היום. ברוכים תהיו לשם, ברוך הבא בשם אדוני, ואחנוכם בשם מבית אדוני, ועזרת השם, שמו זכיתם היום להיות בירושלים, בקרוב כולנו, כל עם ישראל, עננים, ככה אומר המדרש, עננים יבואו, ההוא ביוסטון, אחד בלוס אנג'לס, אחד בהודו, אחד אני לא יודע איפה, יבוא ענן, עושה לו סקשן, אתה יודע מה זה סקשן? מושך אותו, מביא אותו לירושלים. למה? כל הכבישים פה פקוקים, נכון? אבל כל דבר קטן, אז איך יעלו כולם לירושלים? עננים. עם ענני חבוד בקרוב, יהיה רצון. עכשיו הנר. הרב יודע שיש ספרים בחוץ. מה, מה? לא, רבי יצחק אבו חצירה נפטר בקפה באדר, אני זוכר את זה. כן, עליו השלום. הבן הקטן של רבי יעקב אבו חצירה. רבי יעקב עבר כף תראה. הבן הקטן שלו, רבי יצחק. זה היה בנו, כן. היה לו עוד בן, רבי מסעוד, זה אבא של בבא סאלי. והיה רבי דוד, רצחו אותו עם מחשמם הגויים המרוקאים, שם רשעים ירקב. אז זה רבי יצחק, בנו של רבי יעקב. נו, אז נר הזה לרפואת כל ישראל, בעזרת השם, 250, פעם ראשונה. אם יש מי שמוסיף, 300. 300. 300 פעם ראשונה. אל תשכח שבפרשה יש ויבוא עמלק עם מה שמו וזכרו. כן, ויבוא עמלק. 667. מה? 667. האוטובוס לאן נוסע? 667? כן, ה-667. אל תו בשבט לא הספקנו לדבר, מחר בלילה בעזרת השם. אין חובה לאכול, תדעו, פירות, וגם תדעו שרוב, אמר לי הרופא, תזהיר את האנשים, רוב הפירות המיובשים מחסמים להם כימיקלים. בעיקר צריך להיזהר רבותיי מהפרוסות של האננס המיובש, יש עליו סוכר, מלא חומרים כימיים מזיקים. והשני זה הפפאיה. הרצועות של הפפאיה בצבע כתום כהה, זה מסוכן מאוד. קיצור, הם עושים לנו היום כל מיני. תמרים, תאכל תמרים. וצימוקים כהים, לא צימוקים בהירים. צימוקים בהירים, שמים להם חומר של, איך קוראים לו? של ניקוי, נו. חומצה. כן, שמים לו חומצה, והוא נהיה מחזיק מעמד ונהיה בהיר. יפה, כל אחד לוקח אותו, מבריק, אז זהו. מה, עבודות רבים. צריך זהירות ולהיזהר מתולעים גם. אז אכן. כן, כמה אמרנו? 667. 667. תר?
תרסז, 667, פעם ראשונה. זה איזה גימטריה? תגלה לי משהו. יום שישי עכשיו, פסקנים, הם מערים הביתה, תרסה. איפה השקית? איפה השקית? של הסמים? כן, שלה, סוכריות. לא, אין, נגמר אמרו. לא, אבל השקית. בסדר. אז כמה אמרנו? 667. זכה. מי שברך, רבותינו הקדושים ברוך המשך ויעקב, ואיך וישמור את? ניסים בן מסעודה. מלכה, זה מן, באור חוזר. נון מם. כן. למה היו אומרים, מן הוא, אומר המדרש. גימטריה, רפואה שלמה. גימטריה, רפואה שלמה, איזה יופי. אז אני אדליק לך את הגפרור, ואתה את הנר. הנה. רפואה שלמה של כל חולם הוא ישראל. כל חולה ישראל. בן אוהב, בן ציון, בן טובה. בריא עולם ירצון. אמן. אז חזקו ואמצו רבותיי. שבת שלום, בשורות טוב. יש ספרים בחוץ. זיכנו השם יתברך. עוד שהייתי בבית הרפואה. הפתיעו אותי. ספר של קבלה של מור אבי. אפשר לשים אותו בבית, שמירה. האלף לך שלמה. ושני כרכים נוספים שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, של מבשרת ציון, על יורה דעה. אז תזכו למצוות. רבי חנניה, לא שכחתם. סליחה, חיובה להם, תורה. אדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועמה דברה כאותה, ויעמיך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משפטה.